שלום לכם ושבוע טוב, שלום לך חנה סרגון, מה שלומך? שלום גילה, אני שמחה להיות כאן. המורה המקסימה שלנו, ממש תודה רבה שהתחלנו בכלל את הדרך הזאת של נשים בתנך. תודה. אז עכשיו פורים, איזה כיף להתחיל עם פורים, פורים חג שמח. חג שמח. ולדבר על אסתר, כי אסתר בעצם באיזשהו מקום היא דמות של שמחה בשבילנו. כן. נכון? כן. עכשיו, קודם כל, אם נדבר על פורים, אז צריך קצת רקע לאסתר בשביל להבין אותה. אוקיי. עכשיו, החג הזה של פורים, הוא שייך לקבוצה של דרבנן. רוב החגים שלנו באים מהתורה. נכון. שני חגים באים מהרבנים. זאת אומרת, זה לא הסיפור הזה, הוא מגילת אסתר, היא חלק מהתנך, מהכתובים, אבל החג הזה הוא מהרבנים. זה חג חנוכה וחג פורים. נכון. זה חג חילוני. בחג פורים יש המון בעייתיות, יש המון בעייתיות. השם הזה חילוני. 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 זאת אומרת שהחג הזה אין בו את הקידושה שאסור לעשות דברים, מותר לעשות הכל. מותר לעשות הכל. מותר לעשות הכל. צריך להוסיף דברים, לשלוח מנות ודברים כאלה, אבל באופן עקרוני זה לא חג שיש לו הרבה איסורים. עכשיו, מה שמעניין בחג פורים, זה חג שמח. שמח, אבל זה חלק בעצם, זה חג של ההיסטוריה שלנו. נכון, נכון. אוקיי. אני אדבר קצת על ההיסטוריה. עכשיו, את אומרת מה אנחנו נוהגים להגיד, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, והחג פורים הוא חג שמח, אבל הוא חג גם יש לו המון מורכבות, והוא בעייתי והרבה משמעויות. אז קודם כל, כמובן זאת גלות בבל, אחרי חורבן הבית הראשון, נבוכדנצר, היהודים מגיעים לבבל, ויש שם קהילה יהודית גדולה מאוד, והשם של פורים כבר מעלה איזושהי הבנה מה עובר על היהדות הזאת בבבל. המילה פור זה גורל, הגרלה. מה יש בהגרלה? הגרלה אדם לא בטוח. הוא לוקח צ'אנסים. זה חוסר ודאיות. את קונה כרטיס, את לא יודעת אם את תצליחי או לא תצליחי. אז כבר בשם של פורים, יש את אותה בעייתיות של חוסר ודאיות במצב של היהודים. Okay. עכשיו נכנסים למה שקורה בבבל, יש קהילה יהודית מאוד מתבוללת. ובעייתית. קודם כל יש לנו בעיה של נישואי תערובת. זה שאסתר מתחתנת עם מלך הוא לא יהודי. כן, אבל בוא נלך אחורה, את אומרת מתבלבלת. מתבוללת. מתבוללת, סליחה. כן. האם יש לה, כאילו, בזמנים האלו, זה לא שהיא רצתה. כאילו, לא, האם היה לה מכירה למלכת אסתר? זהו, זה מה שאני רוצה בדיוק לדבר על העניין הזה, כי זה גם סיפור של הגלות. עכשיו, okay. יש בעיה של נישואי תערובת. יש בעיה של השמות שהם לא יהודיים, מרדכי אחרי מרדוך. אני רוצה להגיד לכם שאמרת לה לפני התוכנית לא להזכיר את השם מרדכי, שתגיד שזה לא, למה זה של, שם של אבא שלי זכרונו לברכה, והיינו קוראים לו מרדכי היהודי. כן, מרדכי היהודי, אסתר, יש פרשנות שאומרת שזה בא מהשטרות, השם האמיתי שלה והעברי זה היה הדס. אנשים לא קוראים לעצמם את השמות העבריים. זה מעניין מאוד שבספר שמות, מתחיל ספר שמות שכל היהודים בספר שמות, בני ישראל לא שינו את השמות שלהם. זה סימן, אני חושבת שאולי אפשר לקבל איזשהו מושג על הגולה לפי השמות. אנחנו היום מסתכלת על הקהילה שלנו, כל השמות הם לועזים, חוץ מהישראלים או מיעוט אנשים דתיים, אבל את יכולה לשמוע את כל השמות הלו, זה כשבן אדם שומר על השם שלו, סימן שנוח לו בשם שלו. כל ספר שמות הוא על שמות. אז מה יש בשם? בשם יש אמירה. יש משמעות. כן, אם הבן שלי קוראים לו נועם וארי ואדם, הוא צריך לצאת לעולם, עם השם הזה יש לו אמירה, אז השמות היא בעייתיות. ההתנהלות היא בעייתית. כל היהודים משתתפים במשתה. ועל זה יש המון פרשנות. כי אז הם לא עובדים, והם חלק מכל ההילולה, מאיזה משתה זה? זה היה משתה של דבר תורה, זה היה משתה של התוללות. הוא רצה את אשתו, שתבוא, עם ושתי, והיהודים שותפים. ואז בא דבר הרבה יותר מורכב, זה שאמן אומר למרדכי, לאחשוורוש, העם הזה מפוזר ומפורד. מה זה מפוזר ומפורד? הוא גם מפוזר, הוא נמצא בכל מקום. הוא לא מאוחד. אבל הוא מפורד, נכון? לא מאוחד. הוא לא מאוחד.
האשכנזים לא מקבלים את הספרדים, הדתיים את החילונים, שמח. יש קהילה מתבוללת ובעייתית, עוד מילה, ואת מבינה שאת, הרקע ההיסטורי לאסתר, הוא מאוד בעייתי. עוד דבר אחד קטן, מרדכי. איך הוא מבלה את היום שלו? הולך לישיבה ללמוד תנ"ך, הוא מסתובב בחצר המלך ומקשיב. יש לנו היום מה שנקרא איפאק, את יודעת מה כן. זה איפאק? זה הלובי כן. של היהודים שמקשיבים מה אומרים הסנטורים, כן. כי יש איזו תחושה שאתה לא כל כך בטוח. אז מרדכי, כשאת חושבת עליו, קם בבוקר ומסתובב סביב הארמון לשמוע מה אומרים שני שרים, הולך למלך מספר, את מקבלת... לחילות. כן, כן, זה נקרא לובינג. במילים שלנו, to lobby, to lobby, לקבל מתנות, אז את מקבלת פתאום תחושה שאת מדברת על קהילה יהודית שיושבת בגולה, מתבוללת בשמות, בהתנהלות, בחוסר האחדות שלהם, ואת אומרת לעצמך, כאן נכנס האויב, כאן מרדכי. אני חייבת להגיד משהו בקשר לאחדות. כן. האחדות שאנחנו מדברים, הרי זה בדיחה תמיד אצלנו הישראלים, זה בדיחה שאם יעזבו אותנו לנפשנו אנחנו נהרוג אחד את השני, הרי זה בדיחה, אבל מה זה, זה בדיחה מאוד עצובה וקשה. yeah, זה אומר שאנחנו בעצם לא אוהבים אחד את השני, אבל שמישהו יש לנו אויב, כולנו מתאחדים. למה לא להיות מאוחדים כל הזמן? למה? למה? תגידי לי למה. אני שואלת אתכם, למה? למה לא להיות מאוחדים כל הזמן ולהיות... אני שמתי לפני כמה ימים משהו בפייסבוק, שאני אומרת, ראיתי איזשהו... נו, צילום, איזשהו שירה של החיילים שלנו, שזה תמיד מרגש את ליבי. ואמרתי, הרי אנחנו ישראלים, כל ישראל צריכים להיות ערבים אחד לשני. אבל זה, כנראה, זה, מה אני אגיד לכם, זה העבר שלנו, זה ההיסטוריה שלנו, זה לא מהיום. כן, אז את מבינה ש... אנחנו חייבים לשנות את זה. אבל את מבינה מה קורה כאן, שבסיפור הזה יש את האמירה הזאת של אמן לאחשוורוש, אל תדאג, העם הזה לא מאוחד, הוא מפוזר, פיזית, והוא מפורט פנימי, אף אחד לא מקבל אחד את השני. זה מתאים לנו לקחת מהם את הכספים שלהם. עכשיו, ניחה לדבר שגם יש את הסיפור הזה שהגלות הזאת של בבל היא הגלות השנייה. הגלות הראשונה הייתה הגלות של יוסף במצרים, היהודים במצרים. עברו 2000 שנה, יש את גלות בבל. והמקרא, המגילה אומרת לנו, יש לנו כאן בעיה, כי אותם הדברים שקוראים ליוסף, קוראים למרדכי. יוסף פרעו מלביש אותו במעיל, במרכבה, וכולם אומרים, הנה זה המלך החדש, שני לפרעו. מה קורה למרדכי? כל אשר יעשה לאדם, אשר המלך חפץ נכון. בעיקרו. ופתאום את רואה שהמקרא בעצם אומר לנו, תסתכלו, מה הקשר? ומה הקשר? ואנחנו לא לומדים. לא לומדים. לא לומדים. אז חג מאוד שמח, וכל חג יש לו מסר, ויש לו דבר חשוב ללמד את זה. עכשיו, בשביל להתחיל בכלל להבין את אסתר ואת מרדכי, צריך את הרקע הזה. בתוך הרקע הזה, אף אחד לא בטוח. ומי נכנס לתמונה, כמו ההיסטוריה שלנו תמיד? הנשים. הנשים נכנסות, ומצילות את המצב. אישה בונה. אני מקווה, אישה בונה ביתה. אמר שלמה המלך, אישה בנתה ביתה. וחוכמת אישה, בת מלך פנימה. פנימה הרבנים מפרשים בבית, אבל פנימה זה בנשמה וביכולת הגדולה שלה. מסכימה איתה. עכשיו יש לנו בעיות עם אסתר. לתלמוד יש בעיה עם אסתר. והתלמוד מקשה עלינו במסכת מגילה בתלמוד, הבבלי. יש שם פסוק שאומר שאסתר לא הייתה אבא דודה של יוסף, של מרדכי. של מרדכי. היא הייתה אשתו, כי המילה בת יכולה להיות גם בית. עכשיו, יש עוד כמה תיאורים שאני לא הייתי רוצה אפילו להביא את זה, יושבת יום אחד על הברכיים של פרדכי, של אחשוורוש ביום השני, מסובך. אבל זאת הייתה אמירה, ויש בין כל הפרשנים את השיחה. השאלה נשאלת, הסיפור מורכב, הוא בעייתי כל כך.
ההתנהלות של, של אסתר, אנחנו נדבר על זה קצת, דווקא הבאתי פרשן מתנועת החבד, שיש לו מה להגיד, והוא אומר דברים מעניינים ביותר על אסתר, כי צריך לא חייבים לנסות להבין את מה שקרה במגילה. נכון. אז עכשיו אנחנו מגיעים למקום הזה, שאסתר היא הגיבורה, כמו כל אנשים. אבל היא לא מתחילה כך. לא. היא לא מתחילה כך. קודם כל מרדכי לוקח אותה לארמון. יש לי סיפור אישי לספר, גרתי בחיפה. ובחיפה יש נמל גדול. כשהיו מגיעים האוניות עם המלאכים מכל העולם, האימא שלי הייתה לוקחת אותי ומחביאה אותי בבית חצי יום, עד שהם יעזבו את הנמל, כי היא פחדה שיקרה לי משהו, שיחטפו אותי. איך אני, כשאני קוראת את המגילה, יש לי בעיה. מה הבעיה שלי? הבעיה שלי, איך מרדכי לקח אותה לארמון. לא חביא אותה. ואם התלמוד אומר לנו שזו הייתה אשתו, וזה כתוב בתלמוד, אז כל מי שיודע ללמוד טקסט יודע שיש לנו בעיה. למה התלמוד מקשה עלינו? מה התלמוד עושה את זה יותר גרוע ממה שזה היה? אם במגילה כתוב בת דודה, אז למה הפכו את זה לבת, לאישה, כי אישה היא בית? מעניין כל הפירוש שלהם. נשאלת השאלה, למה היה צורך לעשות את זה? הרי היא בארמון, אנחנו נדבר על זה, היא בארמון. מה היא עושה בארמון? טפלת בעצמה. היא לא בן יהודי. מה רצה התלמוד להגיד לנו? שאולי הסיפור הזה הוא באמת סיפור על גולה. מה קורה לנו בגולה? בגולה אנחנו עושים את מה שקורה במגילה. אנחנו משנים את השמות שלנו. אנחנו מתחפשים. אנחנו יוצאים החוצה. אנחנו כמו כולם, אבל אנחנו באמת לא כמו אנחנו כולם. אנחנו לא מתבלטים. בגולה אנחנו מתבוללים. עכשיו אפשר להבין את הדמיון של המקרא בסיפור בראשית עם יוסף, עם המרכבה ועם הטבעת, ועם המרכבה והבגדים היקרים שמרדכי, כשאני עושה שיעור אני משווה את שניהם, וזה אומר דרשנו, והתלמוד אומר, אנחנו צריכים להסתכל על הגולה, זה סיפור של גולה. עכשיו, מה קורה בסיפור הזה בקטע ההיסטורי? אחרי 70 שנה, קם דרייבש, שהוא היה הבן לפי המדרש, הבן קורש, סליחה, דרייבש קורש, ואומר ליהודים, תחזרו לארץ שלכם. עכשיו, הרקע לסיפור פורים הוא מאוד בעייתי. שנה שלמה, קהילה שלמה חיכתה למוות שלהם. אמרה מורה נהדרת בצ'אט, שקראו לה הילדה, זיכרונה לברכה, שהמצב של היהודים בבבל בחג פורים היה יותר גרוע מאשר בשואה. כי בשואה היו כמה מקומות שהיהודי יכול היה לברוח לשם. כמו בסין, ביפן, בברבטוס פתאום אני שומעת. בג'מייקה עברו. בג'מייקה, כן? אבל בסיפור של פורים, החשברוש מלך על 127 מדינות. לא היה לאן לברוח. אחרי טרמה כזאת שאדם חי, אמהות קמות כל בוקר, תחשבי במושגים של מציאות של חג, yeah. מה המסר החזק שלו, מסתכלים על הילדים, על המשפחה וחושבים הסוף שלנו, מגיע. אחרי טרמה כזאת, 70 שנה, זה בדיוק 70 שנה אחרי השואה, אומר להם המלך הפרסי, בבקשה, תחזרו. קחו את כל דברי הקודש שלכם, תחזרו בחזרה לארץ. מי חוזר? הזקנים, החולים, העניים, עם עזרה ונחמיה, לבנות את הבית, את בית המקדש השני. אז את רואה שכאן יש לך חג, שהוא שמח כי הסוף טוב, אבל הוא שמח כי אני ואת יכולים לדבר על המשמעות של החג הזה. בחג הזה כמעט נעלמנו מהמפה. זה חג מאוד בעייתי. ברקע הזה, מרדכי לוקח את אסתר. הוא לוקח אותה לארמון. והיא בארמון הרבה מאוד זמן. היא בספה. זה כיף לה. היא נלקחת בספה. היא נלקחת. וכשאת קוראת את המגילה, פתאום את רואה שהיא נלקחת, וברגע שהיא מתחילה, היא אסתר, כשהיא מתחילה ליזום, היא הופכת להיות היוזמת, היא הופכת להיות בטקסט, במגילה, אסתר המלכה.
השאלה שאני שואלת, אז האם בעצם היה לה בכלל בחירה בזמן הזה? אני חושבת שלא הייתה לה בחירה, בדיוק, ואת לא צודקת. כן. אז היא החליטה כן. לעשות, להציל את המה, לעשות מה שהיא יכולה, כי אין לה ברירה, אז יותר טוב אומרים, אם אין לי ברירה, היא הייתה ממש, לפחות אני אהיה מכל זה. היא הייתה ממש הקורבן, ותדעי לך שיש המון המון פרשנות על העניין הזה, על הקורבנות שלה, כן. ועל זה אני אדבר איתך היום. כן. על מה זה הנושא הזה של מסירות נפש, ואיזה דרגות יש לזה. כי אני לא חושבת, זה לא רק, לא רק של אסתר, לא, אני לא חושבת שבזמן ההוא לנשים, כן. הייתה בחירה מה שהן רוצות לעשות. לא הייתה להם בחירה. נכון? לא הייתה להם בחירה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו באמת מעניין בסיפור הזה, שהיא מתחילה תהליך שממנו אנחנו הנשים יכולות ללמוד. היא נכנסת, היא אנוסה, היא נלקחה, את צודקת, לא הייתה לה בחירה. ותוך כמה זמן היא כמעט שוכחת את עצמה. ועד שבא מרדכי ואומר לה, גברתי היקרה, יש לך עבודה לעשות. את לא כאן במקרה. אם לא תעשי את זה, את יעשה את זה מישהו אחר. ואז היא מתאוששת, והיא מבינה שהיא במקום הזה בהיסטוריה, והיא מקבלת אחריות ויוזמה, ומתחילה לעשות את הדברים שקשה לנו. אחד הדברים באמת, עם החשבראש, היא לוקחת צ'אנס אדיר. הרי אנחנו יודעים מה הוא עושה לנשים שלא מסכימות איתו. אבל היא עושה דברים, היא לא הזמינה אותו לארוחת שבת. היא עומדת על המרפסת, והוא מוכן לתת לה את חצי המלכות, אז כמובן שאת קוראת את המגילה, אז יש לך איזה שהן בעיות, ובאמת, התורה מדברת בשפת אדם, היא רק יכלה לעשות מה שהיה מקובל כדי להציל את העם שלה. וזה מעלה בעיות מוסריות שאני יש לי אותן ואנחנו נשוחח עליהן. אבל מה שקורה לה עובר אצלה תהליך. והיא עושה דבר שהוא מדהים מבחינה פוליטית. יש לנו גבר מנהיג, זה מרדכי, זה אבא שלך. ויש לנו מנהיגה. באותו רגע שניהם צריכים לעבוד בשיתוף פעולה. הגישה של מרדכי היא מעניינת. היא פוליטית, פוליטיקלי קורקט. הוא עושה את מה שעושים גברים מצוין. מה הוא עושה? הוא מסתובב בארמון, שומע, מסדר, סוחר, מדיוק. ואומרים שהגברים לא רחלנים. לא רחלנים, מלכי הרחלנים. והוא מספר, ואת רואה שהוא מתנהל מהמקום המציאותי. אם דיברנו על הרחל מציאות, ואותו דבר קורה באיזשהו מקום, גם במקום הזה. והוא מתנהל בצורה פרקטית, פוליטית, והיא פתאום מגיעה למקום שמתחוללת אצלה מהפכה. היא אומרת, כולם באים, צמים ומתפללים. אין לנצח מלחמה בלי שאנחנו מאוחדים. וזה עובר על אישה שהתחילה כקורבן, ומהרגע הזה המגילה נקראת אחרת. אין יותר נלקחה אסתר, אסתר המלכה. מה הופך אותה למלכה? אז מישהו יכול להגיד, אולי מה שהופך אותה למלכה זה היוזמה שהיא לקחה. ואני טוענת משהו אחר. מה שהופך אותה למלכה זה היכולת שלה האנליטית להגיע למקום הזה ולהבין מה מקור הבעיה שלנו בחיים ובגולה. מה זאת התפילה? זה חזרה מההתבוללות. כן, אוקיי. המצב של הקהילה, אנחנו לא חושבים על המושגים האלה ולא מלמדים את פורים בדרך הזאת. צריך לראות מה שקורה ליהודים בבבל ומה שקורה להם במצרים. זה אותו הדבר ואולי מה שקורה לנו היום. את לא מדברת לחזור להיות דתיים. לא, לא מדברים על זה. לא מדברים על זה. מדברים על היכולת. על היום, על היום. על היום, אני מדברת על היכולת הזאת להבין שאנחנו ברגע שאנחנו חוזרים לשורשים שלנו, וכל אחד בדרכו, יש את הטקסט הזה לכולם. אוקיי. אתה מגיע לכוח, ואתה יכול לקבל אדם שלא חושב כמוך. את הולכת... ברור. ולדעת שכולנו באים מאותו מקום. עכשיו, היכולת הזאת להגיע למקום הזה, זה הפתרון שהוא כביכול יציל אותנו, ולא הפתרון של מרדכי. איפאק. וכל הפאבליק רילשן והפוליטיקלי ללכת לדבר לפני הקונגרס ולעשות מהפכות, זאת לא המטרה של המסר הזה. קודם להיות מאוחדים.
והיא מביאה, וגם את העניין הזה של התפילה, התפילה לא תמיד יש לה אלמנט דתי, יש לה גם אלמנט שמאחד אותנו כקהילה, את המנגינות שלנו, את המשמעויות שלנו, את החגים שלנו. אני חייבת, את יודעת מה, אני חייבת לעצור אותך, לספר משהו אישי לתפילה. בבקשה. כי אני לא מצטערת להגיד, אני לא דתייה. אני עושה קידוש לילדים, כאילו אני עושה את המסורת בשביל הילדים. אנחנו עושים חגים, אני עושה כל יום שישי קידוש, אבל מעבר לזה לא. את דיברת משהו על התפילה. אני מאמינה באלוהים, מאמינה בארץ ישראל וכן הלאה. לפני הרבה שנים, אמא שלי חלתה. והרופאים אמרו לנו, אני זוכרת זה היה בתשע בערב, הרופאים קראו לנו ואמרו לנו לקרוא לרב, כי אמא שלי לא תחיה עד הבוקר. אני מדברת עליך לפני 20 שנה. אז אני זוכרת, אבי, זכרונו לברכה, אמר לנו, בואו, הלכנו, אני זוכרת, לבית חולים במונציינה, כי יש שם בית כנסת, ואני, אבי ואחותי, ישבנו בבית כנסת, לבד, אף אחד לא היה שם, ואבא שלי קרא בשמה, יש תפילה לקרוא בשמה, הוא אמר לנו, פשוט מאוד, תפתחו את הספר תורה, ותתפללו, תקראו תפילות, ואני נשבעת לכם. בכל יקר לי, ישבנו אולי מ-10 בלילה, עד 7 בבוקר, כל הלילה, פשוט מאוד התפללנו, ואבא שלי היה קורא בשמה וזה. אני רוצה להגיד לכם, שאבא שלי נפטר לפני 10 שנים, ואמא שלי עוד חיה. אני לא יודעת מה היה באותו ערב, אבל אחרי כמה ימים היא יצאה מהכרה, ואמא שלי עוד חיה. אני לא יודעת מה להגיד לכם מה היה באותו ערב, אבל זה בדיוק הסיפור אמיתי, ומה שהייתי חייבת לספר לך, זה פשוט... אני רוצה אבל להגיד לך, את מבינה שכאן יש שני דברים, קודם כל לחזור לשורשים, לחגוג את מה שיש לנו ביחד. דבר שני, התפילה היא משמעותית לכל אדם, אני לא יודעת מי היה מגדיר אותי דתייה או לא דתייה, אני רק יודעת כשאני שומעת תפילה, כמו כל נדרה, אני יודעת שבכל מקום בעולם מתפללים, המשמעות של התפילה, היכולת הזו, זאת להיות מאוחדים ולדבר, אז יש בקרבי חבריי הרבה לא מאמינים באלוהים. אני תמיד אומרת את אותו הדבר. כל אחד באמונתו יחיה, נכון. אבל יש דברים שמאחדים אותנו, וכל אחד מתפלל בצורה אחרת. נכון. אולי יום אחד נשב ביחד ונדבר על התפילה של אנשים חילונים, כמו נעמי שמר, לו יהי זו תפילה, נכון. ואשרי הגפור, נכון. יש כל מיני תפילות. נכון. אז האמת היא שהיא ידעה להביא אותנו, את מבינה גילה, שבמצב של פירוד ופיזור והתבוללות, שמתעסקים במשתה של תומעה, יש בעיות במגילה, בעיות גדולות. כבר בהתחלה את מרגישה שאת לא במקום בטוח, ואת מנסה לשרוד. אז שני דוגמאות של מנהיגות. מנהיגות אחת היא פוליטית. כל אדם יכול להבין. Yeah. צריך לסדר מה הוא עשה בעצם. הוא עשה בדיוק מה שהוא עושה. אתה תעשה לי טובה, אני הצלתי אותך okay. עם שני השרים, אתה תשמור לי. Okay. ופתאום מגיעה אישה. השאלה המדהימה תמיד מאיפה זה בא. ואומרת, רבותיי, זה לא הדבר. זה לא מה שיציל אותנו. Yeah. ואז מגיע הסיפור הזה, וכאן מתחיל הסיפור של פורים, והיופי של התהליך הנשי, בת מלך פנימה זה בפנים. Yeah. ועכשיו יש לנו בעיות. אז יש לנו שתי בעיות. אפשר לפתור את הבעיות? לא. אפשר רק להמשיך ללמוד אותם ולהיות מאושר שאנחנו עם ששואל המון שאלות. Okay. עכשיו אני הייתי רוצה קצת לדבר על העניין הזה של המסורת של הנשים. אוקיי. Okay. אנחנו רואים עוד מעט, אני נורא נורא מקווה שאין לנו הזדמנות לדבר על אנשים של ספר שמות, משום שהן... יש לנו הרבה זמן, אל תדאגי. אוי, אני נורא... זה יבוא בעתיד. אוי, אני מאוד שמחה, כי האנשים האלה, יש להם משהו מאוד משותף. הם נלחמים בכל הכוחות שלהם, בכל היכולות שלהם... לטובת עם ישראל. להמשיך את השבט מדיוק, לטובת עם מדיוק, ישראל. מדיוק, בגלל זה אנחנו היום כל פה. כל אחד בדרכה. נכון. והנשים האלה משתמשות במיניות שלהם. זה הכלי היחידי. בנשים של ספר שמות... כי רגע, מה היה להם באותו מה זמן? מה היה להם? לא היה להם שום דבר נכון, אחר, אין להם את נכון, הכוח, את זה שיש נכון, לנו היום. נכון, נכון. זה מה היה. נכון. אז מה שקרה, אנשים בספר שמות, זה לא היה.
אבל אנשים בתקופה, תראי, הסיפור של פורים קרה לפני 2000 שנה, אז אנחנו באמת בתוך המקום הזה של yeah. עולם קצת אחר. ואנחנו... עולם קצת אחר, אבל בעצם גם אותו דבר. תודה, אני, על זה רציתי לדבר איתך, היום גם כן. Yeah. אז יש לנו שתי נשים, אחת זאת אסתר שמשתמשת במיניות שלה, אי אפשר לא להתייחס לחתונה שלה עם אחשוורוס, שהיא... ואנחנו יודעים שהיא פיתתה אותו. אבל לפחות הוא התחתן איתה. התחתן איתה. הוא לא השאיר אותה הפילגת שלו. אבל אין לזה סוף ואין לזה צאצאים. אבל לפחות... היא נעלמת אחרי חג פורים. דרך אגב, בטהרן יש קבר לרחל, סליחה, לאסתר ומרדכי. אבל אנחנו לא יודעים מה קרה לה. יש כל מיני יש המון פרשנות, אבל בטקסט זה לא נשאר. היא נעלמת מהמקום ההיסטורי הזה. הייתי רוצה מאוד לשאול את הדין סטיינס, אז אולי הוא יעזור לי. היא נשארת אצלנו, אבל בתוך המקרא היא לא קיימת. עכשיו תראי, יש לנו את תמר, אישה שמתחפשת, כדי להביא בן, להמשיך את הדור, להמשיך את השבט. היא גם כן משתמשת במיניות שלה. הנשים במקרא, יש לנו גם את הספר שופטים, זה היה הכלי שלהם. אז כאן בא אדין סטיינס, אז הוא אומר שני דברים. קודם כל הוא אומר, קודם כל אווירה. אווירה. אבל אם זה אווירה לשמה, כמה זה רלוונטי להיום? אני מתייחסת לפוליטיקה היום, ונונו למשל, כמעט עשה הרס למדינת ישראל. הופיע מלכת אסתר. סינדי ממיאמי, פיתתה אותו, הביאה אותו לרומא, נתנו לו, הלך. היום זה קורה. מה לא יעשו אנשים, באיזה כלים הם ישתמשו כדי להציל את העם שלנו? זה הייתה, הדבר הזה, סיפור הזה, ונון היה בזמנו, אני זוכרת, קראתי מאמר, שאמרו, הסינדי הזאת הייתה באמת כמו אסתר המלכה, כי היא בעצם הצילה את כל הסיפור הזה עם הקור. עם הקור האטומי, כן. תארי לעצמך שלא היה לנו ולאיראני. אז יש לנו בתוך ההיסטוריה שלנו, שאין דבר יותר חשוב מאשר העם. יש גם פרשנים ששואלים, מה יותר חשוב, העם או התורה? יונה הנביא שאל, מה יותר חשוב, אתה או העם שלי? יש לנו את הדיאלוג הפנימי הזה, שמה קודם, כמובן שבמקום אידיאלי זה הולך ביחד. אבל... שאלה, אני פשוט, אז זו שאלה טובה, אני חושבת עליה. אבל זאת השאלה שנשאלת מהסיפור הזה. כי מה כתוב בעשרת הדיברות? No. לא תנאף. אז בא התלמוד ואומר, היא נאפה. ויש כאן מסר, את יודעת, החגים שלנו טעונים בכוחות. בכוחות, זה זמן, את יודעת, אני קוראת לזה באנגלית, milestones. שיש לנו הזדמנות לעצור לרגע, לאכול אוזני המן, לקרוא את המגילה, לשמוח, אבל בתוך השמחה הזאת יש מסר. אנחנו לא עם של שמחה. שמחה אין דבר כזה, חוץ מאשר, אפילו בחתונה, שוברים את הכוס. אז זה המסר. עכשיו יש לנו את המושג הזה שהוא מביא לשולחן, שנקרא אווירה לשמה גדולה ממצווה לא לשמה. ונשים... משתמשים במיניות שלהם, כדי לשמור על השבט. אבל זה לא רק לאישה, זה יכול להיות גם לגבר, נכון, מה זה משנה? נכון, אבל בזמנו, כשלאישה, מה שאת אמרת, כן. לא היה שום כוח, ושום יכולת, אז זה היה באמת בעיה. עכשיו, השאלה הגדולה באמת, מגיע הקטע השני של מסירות נפש. הוא מאוד מאוד גדול, אני רוצה לקרוא קצת מהספר שלו. קשה. מעט. הוא מדבר על מסירות נפש. זה אחד הדברים שאנחנו מכירים מצוין. אנחנו יהודים שכל הזמן מוסרים את הנשמה שלנו, את הגוף שלנו, בשביל כל מיני דברים בעולם הזה. אדם שהולך לצבא, מוסר את גופו ונפשו. נכון. כל מקום בחיים שלנו, אנחנו נדרשים למסור. אבל יש דרגות של מסירות נפש. והוא נכנס למקום הזה של צדיק, הוא מביא את אסתר, למקום שאנחנו יכולים לחיות איתו, וגם להבין את הגדולה שלו. והוא מדבר על ניסים. יש כל מיני ניסים בפורים. בפורים יש נס שהוא גדול מאוד, שהכל פתוח וגלוי. בדיוק הוא... יש השם של אלוהים לא מופיע במגילה, כמעט המגילה לא נכנסה בגלל הסיבה הזאת, אבל אצבע אלוהים היא קיימת.
ואנשים פועלים ולוקחים יוזמה, ואלוהים באיזשהו מקום קיים בתוך המגילה. אבל מה קורה בסיפור הזה? היהודים מקבלים אחריות. הם פועלים. אמר לי מישהו מאוד יפה על הסביבון והרעשן. כשאת מסובבת את הסביבון, הנס בא מלמעלה. כשאת הרעשן? הכל בא מלמטה. זה בא מהיוזמה של, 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 של היהודים באותה תקופה. וזה היה ממש היוזמה שלהם. כי הם עשו את הכל עם אצבע אלוהים בכוחות שלהם. הם צמו, הם נלחמו, הם עשו את כל מה שהם היו צריכים. אבל מצד שני גם לא היה להם ברירה, הם נלחמו על נפשם. על נפשם, על נפשם. הם נלחמו על נפשם. ובזכותם אנחנו ובכל אלו כן, אנחנו ויש, פה. כן, יש גם טוענים שהשורש של כיפורים זה פורים. פורים, שמעתי. בכיפורים אלוהים עוזר, בפורים yeah. אנחנו עוזרים לעצמנו. Yeah. עכשיו את יכולה להבין מבחינת הגלות שיש כאן דבר מאוד מעניין. בגלות מצרים אלוהים עשה את כל הניסים. הכל היה ויזואלי, כן. פתחו את הים, חצו את, את הים, המכות, הכל היה ניסים, עמוד האש וענן, ובפורים. כי הם היו ילדים. חנה חנה על פי דרכו, היו עבדים שרק יצאו, ואלוהים רצה להראות להם שהוא יכול, כי הם לא היו מסוגלים. עוברים 2000 שנה, וזה הסיפור של, של פורים. אין ניסים פתוחים כמו לפתוח ים ומכות וכל מה שקורה במצרים. כן, אנחנו, אנחנו מכזבים לא, אותו כל הזמן. וגם בגרנו. כן? זה כמו הורה, yeah. שאומר, כשאתה תינוק, אני צריך להראות לך את הדברים, כן? כשאתה מתחיל להתבגר, אחריות נופלת עליך. אז אם הייתה לנו הזדמנות לדבר על הגולה של מצרים, של בבל ושלנו, היית רואה שזה עובר yeah. כחוט השני בין כל הגלויות. כן. Okay. אבל יש כאן עוד נקודה אחת, יש כאן פעילות של אנשים שעושים, והקטע השני, הדרגות של מסירות נפש. יש אדם שמוסר את גופו, אבל לא את נפשו. הוא הולך לצבא, והוא נלחם, אבל הוא לא בתוך הסיפור הזה. הוא זאת, לא מאמין במה שהוא נלחם. או שהוא כן מאמין, אבל זה מין מסירות אחרת לגמרי. אוקיי. Okay. אבל יש את המסירות שעדין סטיין, שאני אקרא את זה איתך בעוד כמה דקות, שהיא אחרת לגמרי. וזה הסוד הנסתר של חג פורים. כי אנחנו לא שומעים על הנשמה של אסתר. אין לה קול לנשמה הזאת. אז מצד אחד הנס הוא גלוי, יש כמה ניסים שהוא גלוי כמו הסיפור, והחלק שהוא מוסתר, זה מה שהיא הקריבה. זה הנשמה שלה. היא הקריבה את עצמה. כן. נכון. עכשיו, השם שלה אסתר, המגילה יש בה המון אסתר. הכל קורה בדברים נסתרים, בדיוק ביום הזה הוא קורא את זה, והוא קובע את התאריך הזה. הכל קורה במקריות, הכל מתחולל שם מלמעלה, ואנשים פועלים. אז בואי נקרא רגע אחד את מה שאומר הדין סטיינזס. ואחר כך הייתי רוצה לדבר קצת על הגולה שלנו, ומה בעצם צריך ללמוד מכל הסיפור הזה. Okay. אז זה ככה. כאשר אדם מוסר את עצמו להרג, שעה שנפשו תאורה ונקייה, הוא לא עשה שום דבר רע. הוא לא עשה כלום, הוא תאור. זוהי מסירות של, מסירת של עצמו בדרגה אחת. יש דרגה מעבר לזה. והיא דרגה של מסירות הנפש, לאמור, כאשר אדם מוסר לא רק את גורל חייו החומריים, אלא מוכן באותה שעה גם את מעמדו הרוחני, את נשמתו. סיכון שאיש איננו יכול לדעת מה יהיו התוצאות שלו. היא לא ידעה מה יש, היא לא ידעה אם זה ייגמר טוב או לא. מבחן זה של מסירות הנפש, המבחן העלום, המסתורי הזה, הבלתי מפורש, שאינו מודגש בסיפור המגילה, הוא שהפך את אסתר מאפיזודה היסטורית לגיבורה לאומית. יש שמה את אותה שאלה שאני שואלת אותך. אוקיי. איך קורה התהליך הזה? מה המחיר הגדול שהיא שילמה? המסירות שלה הייתה לא במקום של מרדכי. היא הייתה מחיר, אם נתנה, היא הייתה מחיר. היא הייתה מחיר, okay. אבל היא הפכה להיות לגיבורה,
כי אנחנו עד היום לא מבינים את הכוח הזה שהניע אותה. החלק הזה שהניע אותה עם הנשמה, זה אולי הכוח של האישה שהעולם מגיע אליה לאט לאט. עכשיו, בשבילי אסתר היום היא באמת גיבורה. אבל יש כמה סיבות, לא אישיות, אבל נשיות. אוקיי. שנשים אף פעם לא צריכות להיות קורבן. תקשיבי לי טוב. אין מצב שאישה יכולה להיות קורבן. תקחי את המקום הכי קשה שיכול להיות. היא גדלה בבית יהודי. נכנסת לארמון עם מלך שוטה. צריכה למכור את נפשה ואת גופה ואת נשמתה. לא מזמינה אותו לערב שבת, עושה מין פרובוקציה כזאת. תתארי לעצמך מה מתחולל בתוך נשמה של אישה בת 17, אישה צעירה. איזה אלבון, איזה כאב, איזה ניתוק, איזה ניקור עובר עליה. והיא במצב הזה הופכת להיות גיבורה. אז יש כאן מסר, קורבנות זה לא מצב. אותו דבר אצל תמר. תמר, אישה כנענית, אף אחד לא יודע מי, אין לה כוח, וכשאת מתחילה לקרוא, את רואה קורבן והלב נשבר, ומסדרים אותה, אין לה קול, והיא לוקחת את היוזמה בדיוק כמו אסתר, ואומרת, אני לא קורבן, אני יכולה, רק רגע, יכולה, לעשות כל דבר בחיים. אז כאן יש גם אמירה עכשווית לכל אנשים, שקורבנות, אין מצב כזה של קורבנות. כמה אני קשה שאני אומרת את זה? לא, אני... ברגע הזה שאתה מחליט שאתה לא קורבן, המצב זה אסתר. זה מה שבאתי להגיד, שזה בסוף, זה הבחירה שלנו. אנחנו נמצאים במצב. זה הבחירה שלנו איך להמשיך את המצב, את לא יכולה לשנות. כן. הבחירה שלנו, איך להמשיך את זה, להיות קורבן או לקחת את זה לכיוון אחר, זה הבחירה שלנו. אסתר, היא לי, בחרה לא להיות קורבן. אוקיי, לי ולך, יש לה מסר לכל הנשים היום, אני יודעת, גילה, שאת מתעסקת עם הנושא הזה של נשים מוכות. הכאב הוא גדול, אבל שום דבר לא יכול לקרוא עד שלא מגיע הרגע הזה, של בחירה. של המפגש הרוחני הזה, נכון. שמגיע לי יותר. נכון. השתי הנשים האלה, דווקא לא כל כך יעל, עכשיו, הדבר השני שאני רציתי להגיד כאישה, וקורא טקסטים, היהדות שלנו מבוססת על תהליך. אין לנו ביג בנגס. אלוהים מתחיל, לך לך, הלכה זה ללכת. כל דבר בטקסט שלנו נעשה בתהליך. כי בזמן שיש תהליך, יש שותפות של האדם, והאלוהים, והטקסט, והגדילה, והצמיחה, וכל הדברים. שום דבר לא קורה ביג. The big bang. Yeah. עכשיו, בתוך הסיפור הזה, יש משהו מאוד אנושי. יש תהליך של גדילה בתוך מקום אפל. התהליך הזה שלה שהיא עוברת כאישה, כקורבן, התחלתי עם זה כקורבן, ומגיעה למקום הזה של החלטה, של יוזמה, של גיבורה לאומית מהמקום שהיא נלקחה. הרי את הקול של אסתר לא שומעים. לא שומעים מה היא אומרת לאבא שלה, לבן דוד שלה, לדוד שלה או לבעל שלה. היא לא אומרת, מה אתה עושה? למה אתה עושה לי דבר כזה? כי אני אגיד לך, כי באותו זמן, לנשים לא היה את המקום הזה להגיד את זה. ועל סמך מה היא נלקחת? את יודעת, מזכיר לי שהתחלתי את הקריירה שלי בהוראה, נימדתי בגן ילדים שנה. וניסיתי, נבהלתי מהרעיון, צריך לתאר לילדים שבחרו אותה כי הייתה יפה. הסתכלתי סביבי, ראיתי ילדות קטנות, נחמדות, קצת יותר יפות, קצת יותר שמנות, קצת יותר נאות. איך אני הולכת להעביר להם דבר כזה שהיא נבחרה בגלל היופי שלה? אני זוכרת את הדילמה הזאת עד היום, ועשיתי שהוא נורא מעניין. אמרתי להם, יש דבר כזה שהוא נקרא יופי פנימי. יש לנו את היופי הפנימי הזה, דרך אגב, גם אצל שרה, כשפרעה מסתכל על שרה, והיא בת 80, את חושבת איזה קרה, מה היא עשתה, אבל היה לה את היופי הפנימי הזה, אז יש לנו כאן גם את הזכותה של האישה, היא, את יודעת, אשת חיל, לא בזכות המעשים שלה הוא בוחר אותה, בגלל היופי, היופי משחק. לצערי הרב, קודם כל, אני אגיד את המילה, אין לנו זמן, הזמן שלנו נגמר. לא מאמינה. תאמיני, ולצערי הרב, גם היום היופי החיצוני זה הדבר הראשון,
זה לא אומר שזה מה שיהיה בסוף, אבל זה הדבר הראשון. דיברנו על זה עם רחל, אבל אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד. שנייה, הזמן שלנו נגמר. אוי, אני לא מאמינה. אני מצטערת, הזמן שלנו נגמר. אני יכולה רק להגיד מילה אחת. מילה. הגדולה של גיבורה, שהיא מדברת בכל דור ודור, למאזינים שלה, ללומדים שלה. אסתר היום יותר רלוונטית. מאשר היא הייתה פעם, כי אנחנו כן נשים חופשיות, ואנחנו רואים סביבנו קורבנות, ואנחנו מוצאים את עצמנו במקומות ש... היא, יש לה מסר, את מחליטה להיות קורבן. תבחרו את הדרך שלכם, הבחירה תמיד בידינו. אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לראות. אני רוצה רק להגיד לך מילה לפני הסוף, שאם אתם רוצים... להמשיך את השיעורים האלו עם, עם מהממת, מהממת. רק תרימו טלפון ואנחנו נארגן את זה בתוך הקהילה. היא פשוט מאוד רוצה לתת, לתת ולתת. והמסר שלי היום, אנחנו חייבים להמשיך להיות מאוחדים. זה המסר שלי, להיות מאוחדים. זה הסוד של פורים. המאוחדים, מאוחדים. המפוזר ומפורד. אנחנו חייבים להיות מאוחדים. אני אגיד לכם שלום ולהתראות, חנה, שלום בפעם הבאה. שלום ולהגיד לכם שלום ולהתראות בשבוע הבא, ותודה רבה לכם.